התכנסנו כאן במעמד מר דוד עזריאלי, יושב ראש קבוצת עזריאלי, מר מנחם עינן, המשנה ליושב ראש הקבוצה, הגברת דנה עזריאלי, סגנית יושב ראש קבוצת עזריאלי, מר שלמה שרף, מנכ"ל הקבוצה, להניח את אבן הפינה למרכז עזריאלי שרונה, מרכז העסקים והקניות החדש, אשר יוקם במתחם ההיסטורי המתחדש של מושבת הטמפלרים שרונה, ששכנה כאן בדיוק במחצית השנייה של המאה ה-19. על חטיבת קרקע זו ששטחה 10 דונם יוקמו חניון, קניון ומגדל משרדים. קבוצת עזריאלי בראשות יושב ראש הקבוצה מר דוד עזריאלי גאה להניח הבוקר את אבן הפינה לפרויקט עזריאלי שרונה כאן בתל אביב. זה הפרויקט הפרטי הגדול ביותר שנבנה כיום בישראל. זה גם בניין הגדול ביותר שנבנה עד היום במדינה כבניין בודד. שטח הקניון הוא כ-11,000 מטר מרובע. הקניון הזה ימותג כקניון בוטיק עם תמיל חנויות בעלות באמת אופי מיוחד. את הפרויקט מתכננים בשיתוף פעולה האדריכלים מר דוד עזריאלי, שמשמש בנוסף להיותו גם כאדריכל הפרויקט, יחד עם משה צור ומשרדו ואנשיו. לסיום אני רוצה לומר שסיימנו את השלב הראשוני של התכנון וההכנות לתחילת ביצוע, אבל רוב העבודה עוד לפנינו. אני מקווה שבעוד 4 שנים נעמוד כאן למעלה או למטה ונחנוך את הפרויקט המפואר הזה. האדריכל דוד עזריאלי והאדריכל משה צור תכננו יצירה אדריכלית אשר כמותה טרם נראתה בישראל. הרעיון האדריכלי פשוט ומהפכני גם יחד. זה מאוד מרגש להמשיך עבודה משותפת יחד עם דוד עזריאלי כאדריכל, מעבר להיותו יזם. ואפשר להגיד שהיום אנחנו מדברים על הפרויקט שאולי במיקום הכי איכותי, בגודל משמעותי מאוד, ואולי היצירה האדריכלית שתהיה צעד קדימה באדריכלות של הבנייה החדשה בישראל. תמיד באירוע כזה יש מחשבות על העבר, על התחלות, על פתיחת מפעלים, והלב מלא שמחה. גם הפרויקט הזה יצליח. אני חושב שאנחנו נוסיף משהו מעניין ויפה לתל אביב ולמדינה. שיהיה לכולנו הרבה הצלחה, מזל טוב ותודה שבאתם.